ניתן, יש משהו שרציתי להגיד לך הרבה זמן. היי רונן, אתה יכול לקחת אותי היום ל-Yes Planet? רונן יבוא לאסוף אותנו. 5 דקות הוא יהיה פה. קליניקה לפסיכולוגיה לוי שלום. נוף יפה, אה? הוא בגד בך? הקירות דקים. גברת הלוי? תקשיבי, מיטל. אני רוצה להגיד לך מה שרצית להגיד לך הרבה זמן. תשכחי מהעבר. לכי תקשיבי את החלום שלך. מאוחר מדי.